בסדר? הבנו? קידני 1. קידני 2. אנחנו לוקחים את הקצה הבולט של המלאונוס המדיאלי והולכים איתו באלכסון. מגיעים פה לבליטה נוספת של עצם, זה עצם הסירה, ויורדים בדיוק מתחת. נקודה קצת רגישה. בוא נאמר, לא כדאי לדקר אותה עם גולדן נידל. בסדר? קידני 2. קידני 3, בין הקצה הבולט, נגיד אכילס, אמצע הדרך. קידני 5. מקידני 3 אנחנו יורדים צון אחד מתחת, זה בגבול העליון של העקב, זה כאן. אבל שימו לב לרדת בקו ישר. בסדר? קידני 6. או שאנחנו באים מהקצה הבולט ויורדים, מרגישים עצם, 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 פתאום שקע. בסדר? או אנחנו לוקחים צון אחד מתחת לקצה התחתון של המלאונוס, אוקיי? ואז הנקודה נמצאת בדיוק מתחת. בסדר? הכי פשוט זה לעשות ככה, ואז לרדת לשקע. אפשר גם אחת בינוני. זה 3. אוקיי? מ3 אנחנו עולים שני צון, בקו ישר, אנטריורית לגיד אכילס, זה 7. ו8 זה עוד חצי צון קדימה, שזה אמור להיות ממש פוסטריורית לטיביה. בסדר? באותו גובה. כן. זה 8. מה היה לנו אחר כך? 13. 13. האזור הזה נמצא חצי צון לטרלית למרכז הטבור. בסדר? והיא נמצאת 3 צון מתחת לטבור וחצי צון לטרלית, או פשוט לטרלית, חצי צון לטרלית ל-CV4. בסדר? אז CV4 זה פה. זאת הנקודה. בסדר?